חמודי, אבא פה. פה אבא, פה. לא לפרק את הארנב. לא למשוך, זה חי. היה. איך בבית? לא משהו. מה, אתם לא מסתדרים? איזה מסתדרים, היא משגעת אותי. וואלה. לא רואים. אתם נראים טוב ביחד. אני נראה טוב. גם טלי נראית לא רע, אחי, אני הייתי מתקתק אותה היום. הלו. סליחה. נו, מה העניין? אין עניין, היא טוחנת לי את המוח. אחי, היא אישה. היא נודניקית. היא אישה. היא נודניקית. היא אישה. אישה, אבל כל דבר סיפור. תלך, תביא, תוציא, תקנה, רק פקודות. יאללה, אתה מגזים. אתם צריכים חופש, קח אותה לאיזה צימר בצפון. איזה צימר? חמודי, אבא פה! היינו. נו, ולא... לא, היא עולה לי על העצבים. תשמע, אילן, יכול להיות שאין ברירה. מה? גט? מה פתאום, השתגעת? היא עורכת דין. אז מה? שלישייה. הלו! לא אני. לא אני. אתה היא וכלב. מה? כלב צריך לצאת. להשתין, לחרבן, לצאת. ומישהו צריך להוציא אותו. לא מבין. אני אסביר לך. כלב. רבע שעה טיול בבוקר. רבע שעה טיול בערב. סך הכל חצי שעה של שקט. נטו. חצי שעה של שקט? נטו. כל יום. לפעמים זה יכול להגיע גם ל-45 דקות. לפעמים. כלב. חמודי! אתה רוצה כלב? אתה הצלת אותי. אתה חבר אמיתי. הכלב. הוא ידידו הטוב ביותר של האדם. שים לב. ממי! לא קרה שום דבר. יש לי הפתעה בשבילך. כלב. קטן. בשביל הילד. סבבה. בשביל הילד היא תעשה הכל, הכלבה.